לאן הגענו? לבית גוברין. כל המכלול הזה של בית גוברין הוא מכלול יפהפה, מלא מערות, נעשה פה סיור, אתם תודו לי על כל רגע. זה מקום לגידול יונים. היו משתמשים ביונה גם למאכל, גם לדשן. אבא, לא היה ליונים קרקן? לא, לא קרקן. הטמפרטורה פה היא נעימה, גם בחורף, גם בקיץ. גם אפשר לשלוט, אפשר לסגור, לפתוח, הם יכולות להיכנס, לצאת. הבתים היו נניח בית של משפחה אחת, משפחה שנייה, והם בני דודים, אז היה חיבור בין המערכות שלהם. ולאט לאט נוצר מצב שכמעט כל הבורות פה מחוברים באיזושהי צורה אחת לשני, כל המערכות האלה, ויש לנו למעשה עיר מתחת לאדמה. פה עשו את הבתי בד, יחסנו את היין, יחסנו את החיטה, יחסנו את המים, לפעמים יחסנו בעלי חיים. סלע שכל הדבר הזה חצוב בתוכו, זה סלע קרטון, הוא קל לחציבה. שתיים, הוא עתים למים. מה שקורה, שיורד גשם, כל החללים מתמלאים. מי שגר פה משתמש קודם בחללים העליונים, שנגמרים המים מכאן, בסוף נשארים רק בחלל הכי נמוך, איפה שהיינו למטה, וברגע שיורד הגשם, בסוף הקיץ, התחלת החורף, הגשם הראשון של השנה החדשה, כל הבורות עוד פעם מתמלאים, ויש מים לכל השנה. היכונו להפתעה. וואו, מה זה כל הציורים האלה? זה מערת קבורה. אפולופנס בן ססמיוס, האיש שקבור כאן, איש חשוב. כל הציורים המדהימים האלה שאתם רואים, מחזות צי, דמויות מהמיתולוגיה היוונית, דברים שאנחנו יודעים כצילמו אותם וציירו אותם בהתחלת המאה הקודמת, אבל הם נהרסו מכל מיני סיבות, בעיקר אנשים שהרסו אותם. הנקברים כבר לא כאן, זאת אומרת, העצמות אינן כאן, כבר שודדי קברים הוציאו את הכל מזמן, אבל מה שכן יש לנו פה, אנחנו רואים ממש חלל קבורה שהוא לבן אדם, בן אדם, בן אדם, בן אדם, בפנים היה כנראה גלוסקמה, ויש ציורים שיש להם משמעות, שהציורים אמורים לשמור על הנשמות של המתים. כל הדבר הזה מדמה למעשה מקדש, עם ה... קדים, עם העיתים ששומרים, אתם רואים את העית בצדדים, העית שומר על ה... כל מה ששומר על הקרם. תם כאן הביקור בארץ אלף המערות, שמשוקעת, ואנחנו סיימנו. קדימה, הביתה!